זה לא זמן למשהו, 10:30. 10:30? כן? אחרי השיעור. מה קשור שיעור? יש עכשיו ועדה לבחירת רב פורים. ואתה ישן. אולי פשוט נעשה הצבעה, כל אחד ייתן רעיון של מישהו, ונבחר. עושה לך רב. אבל יש קריטריונים, יש משהו לבחור את הרב פורים? ודאי, יש את המדד. איתו נוכל לדעת מי הרב פורים הכי טוב. אתה את המדד? הבאתי אותו, אני לא בטוח אתה שומע דבר כזה? מה? כן, מה אחי, זה אחלה אופציה. לפי דעתי, שווה בדיקה. אפשר לבדוק. בוא נראה מה הוא אומר. או שזה לא עובד או שהוא לא מתאים בכלל. תשמע אחי, מה, לא? לפחות אתם לנו. יאללה, עוד פעם אתם. תקשיב עמיחי, אפילו ל30 של החידון ברכות לא הייתי נותן לך. אינך מתאים לשמש בתפקיד המכובד שלנו רב פורים. אתם לא רוצים אותי, אין בעיה, אני הולך, ביי. אני יכול לשים את זה בשביל? לא? מתאים. כיבוד יצא! יאללה, כיבוד, תנו לי יכול! כן, נשמע עכשיו לצור רב פורים, אחי, שיהיה בהצלחה באמת. איזה ניצחון, אבל שמוע האמריקאים האלה, אין סיכוי אחד עם רב פורים, מעצבנים. בתכלס אין לנו תקווה. נראה לי אי אפשר למצוא רב פורים בכלל. כן, כתוב במסכת בבא פורים, צריך שהפור ימצא את הרב ולא הרב ימצא את הפורים. חשבתי לא להמציא. מה זה היה? המדד צפצף. הרב פורים פה באזור. כפוס! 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 חולם, מתן חולם, עוד לא קם, בן לא שר, עושה בלגן של טיל עומד, צולל בגמרא, אלעזר על גבעה, מחפש מטרה, הילולה, שטח כדורסל, אמריקאים במשחק גורלים, מי יש אשמח, מי יוביל, רב פורים עוד לא נגלה לי. לאן? חולם, מתן חולם, עוד לא קם, בן לא שר, עושה בלגן של טיל עומד, צולל בגמרא, אלעזר על גבעה, מחפש מטרה, הילולה, שטח כדורסל, אמריקאים במשחק גורלים, מי יש אשמח, מי יוביל, רב פורים עוד לא נגלה לי. מתן חולם, עוד לא קם, בן לא שר, עושה בלגן, שלתי לומד, צולל בגמרא, אלעזר על גבעה, מחפש מטרה, הילולה, שטח כדורסל, אמריקאים במשחק גורלי, מי יש אשמח. שלום לכולם, כאן רמזי חמד רמזי מדבר, ואני רוצה למסור אהבה גדולה והרבה בהצלחה לישיבת נתיבות יוסף. רוצה לומר לכם שאתם מחזור למד ג' הוא המחזור האהוב עליי ביותר. אוהב אתכם כל כך, ותמיד תזכרו, זה לא סופר, זה בלי סופר. בום, מי אלה? נתיבות יוסף מצפה יריחו מחזור למד ג'. כאן מוטי אהרונוביץ', וחשוב לי לאחל לכם בהצלחה בהכתרה, תייצגו בכבוד, תקראו אותה מצחוק ואין עליכם בעולם. אוהב מלא. ישיבת נתיבות יוסף, לרגל טקס ההכתרה, מחזור למד ג', לברך אתכם בכל מילי דמיטב, בכל הברכות הכתובות בתורתנו הקדושה. אתם הכוח שלנו. השם ייתן לכם כוח ובריאות, ופרנסה בעזרת השם, זיווגים הגונים, ועד 120 בעזרת השם, עד ביאת משיח צדקנו, ממש עכשיו. ישיבת נתיבות יוסף, למד ג', הרבה הצלחה בהכתרה, ממני חיים אתגר. שלום לכל האלופות והאלופים, מחזור למד ג' מישיבת נתיבות יוסף. אני מאחל לכם המון בהצלחה בהכתרה שלכם, שיהיה לכם רק טוב ותמשיכו לעשות טוב. זהו, בהצלחה גדולה.
מחזור למד ג' ישיבת נתיבות יוסף, אני רוצה לאחל לכם הרבה מזל טוב לרגל ההכתרה. גם מרשי לוענה משנות ה-80 אוהב אתכם ומייחל לכם הצלחה בהמשך הדרך. מחזור למד ג' ישיבת נתיבות יוסף, הרבה הצלחה לקראת ההכתרה. שיהיה לכם שפע, ברכה, הצלחה. תמשיכו ללמוד, להתפלל ולקדש שם שמיים, ולא לזכור את האחדות ואת החסד. ברכות גדולות לרגל ההכתרה, ימים טובים ושמחים שבאים ועוד יבואו עלינו. עם ישראל חי, תחגגו. ישיבת נתיבות יוסף, מחזור למד ג', הצלחה רבה בהכתרה, הצלחה בעשייה, פעילות בלימוד, למען עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל. מחזור למד ג' ישיבת נתיבות יוסף, שיהיה לכם רק שמחה ושיהיה לכם חודש אדר שמח ובהצלחה בשבת ההכתרה. על המחזור למד ג' אוהבים אתכם הרבה, בהצלחה בהכתרה. מחזור למד ג' מרימים את האווירה. יאללה, לכו מפה. מחזור למד ג' נתיבות יוסף, מחזור למד ג' למד ג' תיבום יוסף, אוהב אתכם, פורים שמח המשכי. שלום לכם, מחזור למד ג' בישיבת נתיבות יוסף. הבנתי שאתם עושים הכתרה, אז אני מאחל לכם מלא בהצלחה בתור רב פורים בדימוס. מאחל לכם שתהנו, שתבלו, שתשמחו ותשמחו, ואני אוהב מלא ושולח לכם מלא חיבוקים ונשיקות, שיהיה חג שמח. למחזור למד ג' מישיבת נתיבות יוסף, מה העניינים? כאן קובי שמעוני סבלימין. אני רוצה לאחל לכם חג שמח והרבה בהצלחה בהכתרה. תהנו, תשמחו, אבל לא להשתולל יותר מדי, לא להשתגע. אוהב אתכם על מלא. חג שמח. ישיבת נתיבות יוסף, שיהיה לכם אחלה הכתרה שבאחלה, ההכתרה הכי יפה במדינת ישראל. כולם תבואו ותראו איזה יופי יהיה. ישיבת נתיבות יוסף, מחזור למד ג', רציתי לאחל לכם ולבני משפחותיכם חג פורים שמח, חג של תקומה, חג של ניצחון, חג של אור, ושיהיה לכם המון בהצלחה בהכתרה. אני בטוח שרב הפורים הולך להיות מטובי בנינו. אוהב אתכם אחים שלי, חיבוק גדול. ישיבת נתיבות יוסף, האהובים, מחזור למד ג', שהולכים לעשות הכתרה של ההכתרות. אני רוצה להקדיש לכם את הקטע הזה, כי אתם בני מלכים של ממש. אשכרה מלכים. כי אני בן של מלך, ורק אתה אחד מולך, לך גדולה לך כתר, לך ישירו מלכי שרת. כי אני בן של מלך, ורק אתה אחד מולך, הכתרה לפורים, פורים שמח מכל הלב, מאחל לכם. טוב, מחזור למד ג' ישיבת נתיבות יוסף, שיהיה לכם הרבה הצלחה בהכתרה, שיהיה לכם שם אש מסביב, כמו אצל רבי עקיבא. אז זהו, הנה. ואיך שלא אפנה לראות, תמיד איתה רוצה להיות, שומרת לי היא אמונים, לא מתרוצצת בגנים. גם אני בין הבריות לא מתפתה לאחרות. לה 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 לה. אז שיהיה לכם הצלחה גדולה והרבה שמחה. כל טוב.